הצלחתי. יאללה, שר, תורך, בוא נראה אותך. בחיים הוא לא יצליח. תראה איזה עפות. איזה באסה. מי שמשחק עם שר הוא מפסידן. לכיתה, טוב חמוד, אנחנו נמשיך בשיעור. יש הפסקה, בואו הכל בסדר, אבא, תתני לנוח, אתה בטוח, אתה נראה עצוב מאוד. די, אבא, הכל בסדר. טוב, תנוח בחדר, חמוד. וואו, מה אני רואה פה? ראיתם את שער המפסידן? לא מצליח להכניס גולה. תיזהרו לשחק עם הפראייר הזה מחר. אוף, איזה באסה. כי כל מה שיש לך זה הדיבור שלך, ומה שאתה מדבר זה מה שאתה. בפייסבוק, בוואטסאפ, בטלפון, מבלים ביזון, אוספים מחצרות, משפיעים, אוספים סודות, מילים בנות, מילים מסכנות, מדבר
זה מה שאתה, כל מי שיש בך, רק הדיבור שלך, רק שאתה מדבר, למה שאתה, כי כל מה שיש בך, זה רק הדיבור שלך, ואיך שאתה מדבר, זה מה שאתה, כי כל מה שיש בך, זה רק הדיבור שלך, ומה שאתה מדבר, זה מה שאתה, זה מה שאתה. בוקר טוב חמוד שלי, צריך לקום לבית הספר. יום טוב. אני יכול לשחק? אני טוב בזה, אפשר לשחק? יש, הביתה חברים, הביתה! יש, הביתה! הביתה! היי סער, מה שלומך? מה תרצה לאכול ארוחת צהריים? אני לא רעב, אמא. איך היה בבית הספר? לא היה כלום, אולי תעזבו אותי כבר? טוב, אני נאלצת להתקשר למיכל המורה שלך. היי מיכל, מה שלומך? היי רינה, הכל בסדר? רציתי לדעת מה קרה עם שר היום בבית הספר. הוא חזר נורא עצוב הביתה. האמת היא שגם בבית הספר הוא היה עצוב היום ולא היה מוכן לספר לי מה קרה לו. אעשה מחר בירור. תודה מיכל. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב מורה. סם, מה שלומך הבוקר? אני יודעת מה קרה לסם. הוא עצוב כבר כמה ימים. לפני כמה ימים במשחק הגבולות כולם צחקו עליו ואמרו שמי שישחק איתו הוא מפסידן. ואתמול אף אחד לא שיחק איתו. הוא היה לבד בעצמו, ובקבוצת הוואטסאפ הכיתתית כולם צחקו עליו. זה חמור מאוד, ואני אטפל בזה בחומרה רבה. סתם חמוד, למה לא סיפרת לי? כי התביישתי, המורה. דבר דבר אל תשמור בפנים, דבר דבר אל תסתיר את הפנים, דבר על כל מה שבוער, על כל מה ששובר, על כל מה שגומר אותך, דבר דבר תשחרר את הסודות, דבר דבר על הפחדים, על הפרדות, דבר על כל מה ששורף, על כל מה שחולף, על כל מה שטורף אותך, דבר נקי, דבר שכואב, דבר ישר, מהלב, דבר קשה, אתה יודע שכל אחד שוכב עליו בסוף סיפור אחר, דבר פשוט, גם שכואב, דבר ישר, מהלב, דבר קשה, אתה יודע שכל אחד חופש בסוף היום איזה חבר, דבר דבר ותשתחרר, דבר דבר כולם קצת מתביישים, דבר להסתכל זה עניין לחלשים, דבר על כל מה שצובט, על כל מה שבועט, על כל מה ששורף אותך, דבר נקי, גם שכואב, דבר ישר, מהלב, גם אם קשה, אתה יודע שכל אחד סוחב עליו בסוף סיפור אחר, דבר פשוט
המורים בבית הספר תמיד כאן בשבילכם, זמינים להתייעצות ולמתן עזרה. אל תחששו לפנות, להפך, זה חשוב. אני יודע שבבית הספר בגין עושים שינוי בחברה, וכולם כאן ברשת מושיטים יד לעזרה. מה זה כולם? וכולם, מכיוון שמדובר במורים ומורות, וכולם, כי זה בגד כפת אחרי שבנה, אז וכולם כאן עושים שינוי ומושיטים יד לעזרה. כל הכבוד.